כנס ההייטק השנתי של קבוצת לוצאטו ופירמת רואי חשבון BDO זיו הפט תפך כבר למסורת של ממש. בכנס האחרון אליו הגיעו למעלה מ-1,000 יזמים, משקיעים ואקדמיים, עסקו בחירי התעשייה בשאלה שמטרידה רבים, איך שומרים על החדשנות והיצירתיות של תעשיית ההייטק הישראלית. מדינת ישראל כמדינה קטנה, בעניין הזה הגודל הוא היתרון שלה. מכיוון שהאקדמיה, שהיא נחשבת לאקדמיה מאוד איכותית, יש לה אימפקט מאוד מורגש בתעשיית ההייטק, במיוחד במדעי החיים, אבל לא רק, גם בתחום הסייבר, למשל אוניברסיטת בן גוריון, יש בה את הקבוצה המובילה שהפכה גם למרכז הסייבר הלאומי, אזור באר שבע, ולא מעט בזכות אוניברסיטת בן גוריון, והצבא שמגיע לשם ועושה את הסינרגיה המתאימה. במהלך הכנס, בחירי תעשיית ההייטק דנו בטכנולוגיות פורצות דרך כמו האינטרנט של הדברים, מציאות מדומה ורבודה ורפואה דיגיטלית שעשויות להפוך לקטר הצמיחה של המשק הישראלי בשנים הקרובות. אחד התחומים שישראל מובילה בהם זה המכשור הרפואי, כי המכשור הרפואי דורש איזושהי קומבינציה של טכנולוגיות. ולישראל יש את האפשרות לעשות את הקומבינציה הזאת, אבל זה לא רק. אני חושבת שבתחום התוכנה, על כל גווניה, ישראל היא בין המדינות המובילות. ומה שכאן מדובר על כל המציאות המדומה והסייבר וכן הלאה, בסופו של דבר זה אנשי תוכנה ברמות מאוד גבוהות שעברו הכשרה, בין אם זה בצבא, בין אם זה באקדמיה. השילוב של הכל הוא זה שנותן את התוצאה שכל חברה שמחפשת חדשנות טכנולוגית, היא קודם תחפש אותה בישראל. אם יש לכם רעיון למיזם חדשני ויוצא דופן ואתם רוצים לקחת חלק בסצנת הסטארט-אפים הישראלית, הנה טיפ שיכול לשמש אתכם בתחילת הדרך. Hey, הכלל האצבע מספר אחת, אל תהיה אגרסיבי מדי. אם אתה רוצה לדבר עם יזם, עם משקיע, תהיה עדין. תמצא את הדרך הנכונה. כשאתה שולח אימייל למשל, אין לך סיכוי בדרך כלל שיגיע אליו. תנסה למצוא את מישהו שמכיר את אותו אנג'ל כדי לתת את הדרך היותר, את הפאף היותר ברור. כי מישהו שמגיע אליי סתם מאיזה אימייל, וגם בדרך כלל שמים אותי ב-BCC, כלומר הוא שיגר את זה לעוד 14, ההתייחסות היא לא רצינית. הטיפ האחרון שאני בדרך כלל אומר לאנשים, אל תתחילו בתחילת דרככם לבקש כבר את המיליון דולר. אתם יכולים להתחיל צנוע גם ב-100,000 דולר, ולהגיע לשלב הבא שבו אתם מוכיחים לי ששווה לי להשקיע עוד 500,000 או עוד מיליון דולר, כי כבר הוכחתם משהו. אבל רק על זה שיש לכם 4 שקפים ואתם חושבים שכבשים את העולם, מיליון דולר לא צומחים על העצים. מישהו עבד קשה של להרוויח אותם.